time to trust in me, and you will find infinity. כמו שאתם רואים, משפחת אברהם כבר ניצבת בכניסת העולם. אנחנו רוצים להתחיל בשעה טובה עם מסיבת בר המצווה. מסיבת בר המצווה של יובל. אנחנו רוצים לקבל עם הרבה הרבה אהבה ועם הרבה מחיאות כפיים שלכם את משפחת אברהם כמעט להרכב מלא. בואו נקבל את ההורים אפרת וניסן, בואו נקבל את האחים אבי וסתיו. משפחת אברהם, קבלו אותם. כן, מגיע להם הרבה יותר מחיאות כפיים מכולם. ועכשיו אני אבקש מכל הקהל ליצור שתי טורים אם אפשר, טור מימין וטור משמאל, כי אתם בטח שמים לב שחסר לנו משהו בהרכב הזה של משפחת אברהם. בואו נקבל עם הרבה הרבה אהבה את הבחור שהלילה הזה החליט להיות לגבר. לכל תורת השופר, בואו נקבל עם הרבה הרבה מחיאות כפיים את חתן בר המצווה, יובל אברהם, קבלו אותו!
שקט, כי יובל רוצה לומר לכם כמה מילים מיוחדות. טוב, בכדי שכולם גם יראו וגם ישמעו את יובל, אני אבקש מכל המעודדים והמעודדות לשבת במקומות. תודה רבה לכל המעריצים, שבו במקומות, כדי שכולם יצפו כמובן ביובל. חברות וחברים, יובל רוצה לומר מספר מילים, ובלי השקט שלכם זה לא יצא לפועל. נבקש מכל הקהל לשמור על השקט. שוב אני אבקש מכולם שקט, יובל רוצה להביע משאלה. בואו נעזור לו בבקשה להביע את המשאלה, בבקשה.